שלום לכולם, קוראים לי רון והיום אני החלטתי לעשות סדרה במיינקראפט, Let's Play Minecraft. ומה שאני אעשה בערוץ הזה זה אני אעלה ממש הרבה סרטונים, אני מקווה שתאהבו אותם. ובפרק הראשון אני חושב שאני קודם כל אלך לקרות לי עצים, ואז אני הולך אולי קצת למיינינג, ואולי בפרק הבא אני לבית, אני לא ממש יודע. טוב, יש לי דרופ FPS, דקה, קצת לאגים בקטנה, דקה וזה יעבור. אוקיי, טוב, עכשיו אני אתחיל בכריתת עצים. אני אריץ לכם את זה, אני אעשה לכם fast motion, אז יאללה. Ask for money and get advice. Ask for advice, get money twice. I'm from the dirty, but that Chico nice. Y'all call it a moment, I call it life. One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Whoa, I just wanna feel this moment. Whoa, I just wanna feel this moment. Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways, it was O's and O's. They counted always, real fat all day. Now baby we can parlay, oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a... טוב, כאן אני חושב שאני אפסיק עם העצים ואני אלך קצת למיינינג. רגע, רק רוצה למצוא לי מנהרה קטנה קטנה לפחות. נו באמת, אין מנהרות כאן? או חזירים, צריך אוכלות. כבשים, אני אכין לי מיטות עם זה. מיטה. מספיק מיטה אחת. טוב, שיהיה. איפה אני אקח? הנה, חם. חזירים, יש פה גם יער של עצים. אוי, מה היה שם? ירו בי. זה אנדרמן? זה סקלטון. לא רואים בגלל החושך, כאילו היה שם איזשהו באג או מה שזה לא יהיה. טוב, אני צריך לקחת חזירים, להרוג קצת חזירים בשביל שיהיה לי אוכל. הרבה אוכל, אני צריך די הרבה אוכל. כן. איפה נמצא לי מנהרה? כזאת, אולי כזו, אני יודע. אני לא רוצה ממש עכשיו להתעסק עם זומבים. טוב, מה אני אעשה? את החכם, אתה יודע?
סאטר מהשמש. חכם, חכם הסקלטון. יש לי טורצ'ים. וואי, מה זה לא בליח של הלכת למילה? אוי, כבר לבה? ברצינות? יש פה איירון טיפה. טוב, אני לא רוצה פה לשם. אני רוצה לדעת מה יש שם. מנה רצינית. ממש רצינית. אני לא אלך עכשיו למנהרות. אני חושב שאני מבנה לי בית בינתיים. אני ממש לא רוצה למות עכשיו. צריך שם מלא זרים. הנה, אני אקח טיפה פחם. טיפה. כן, טיפה. אני חושב שיש פה דווקא מקום די... כל המקום הזה דווקא מקום די טוב לבניית בית. יש פה גם עצים ליד. יש שם עצי שלג, קצת שמאל. דווקא סבבה לבנות פה בית, אבל... אני רוצה מקום שטוח. יש פה גם חזירים. מקום סבבה דווקא לבנות בית. הנה, דווקא כאן אני קוראים לבית, ממש כאן. נתנה לי פה את כל המקום הזה. אולי אני אבדוק דווקא די בית די גדול. טוב. כן. די גדול. אני אבדוק. את זה אני לא צריך. צריך ממש ממש הרבה הרבה אבל עצים. טוב נעשה. נתחיל. אני מריץ לכם את זה. יאללה. Nice to meet you, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Whoa, I just wanna feel this moment. I mean billions, I'm a genius, I mean brilliance. The streets is what schooled them and made them slicker than Slick Rick the ruler. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shula. I'm far from cheap, I break down companies with all my peeps. Baby, we could travel the world and I can give you an... מה אני לא רוצה זומבים? אני אשרפים. זה טוב. צרף, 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 מה עושה? אלא גם כן. אני אוהב לראות זומבים נשרפים. סקלו, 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 מתחת לעץ עומד. בואו נעיף אתכם. מה? טוב, לא משנה. You can see, time is money. Only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time and enjoy this moment, darling. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until just wanna feel this moment. Whoa, I just wanna feel this moment. הנה, השגתי קצת עצים. רגע. כל הזמן הזה היה לי עצים. וואו, וואו, וואו. זה פייל. כן. ממש, פייל. לא משנה. לא מגיע. מה? טוב. יאללה.
נגמור את זה. את הגג, רק את הגג. ואז אני אעבור גם לרצפה. אני רוצה לעשות רצפה יפה מאוד. מאוד. אני לא עושה פה fast motion כי אני לא ממש צריך. וואו, זה בית די גדול. אפשר להגיד. וחסר לי טוץ'. טוב, אני גמרתי עם הרצפה. סופתי עכשיו. אני אבנה לי צ'סטים. טיפה, לא כל כך הרבה. ארבע צ'סטים. אני אעשה לי כזה דבר. משהו יפה. תנורים. יש לי... לא, עוד הפעם. אני אספיק. דווקא יש לי. לא, שאין לי. אין לי! יש לי פה מנהרה מול הבית. כן. לא רוצה לדעת מה יש שם. אני אקח לי טיפה אבנים, ממש קצת. זה מספיק לי. שתי תנורים. נני נני נינה. לא משנה. בוא נלך עם תור אוכל. וזה מיטה. ו... אני אעשה לי שתי מיטות. שלא משנה. טוב, מה עוד יש לי לעשות? כלום אני אוהב לעשות. אין לי מה לעשות את האמת. כלום. טוב, כאן אני גומר את הפרק חבר'ה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, תנו לייק וסובסקרייב. אז נתראה בסרטונים הבאים. ביי.